כן, אנחנו במפיים הקדוש, תחילת פרשת ניצבים, נקרא קודם את הפסוקים. אתם ניצבים היום כולכם, לפני השם אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל, טפיכם, נשיכם וגריך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב ממך. מה המטרה? לעוברך בברית השם אלוהיך ובעלתו, אשר השם אלוהיך קוראת עמך היום. לאיזה צורך הברית והעלה? למען הקים אותך היום לו לעם, והוא יהיה לך לאלוהים כאשר דיבר לך, כאשר נשבע לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב. המטרה היא כדי שתהיה לו לעם. ממשיך, ולא איתכם לבדכם אנוכי קוראת את הברית הזאת ואת העלה הזאת, כי את אשר ישנו פה עמנו עומד היום, ואיתו אני קוראת את הברית לפני השם אלוהינו, וגם ואת אשר איננו פה עמנו היום, גם עם הדורות הבאים, דורות העתידים להיות, כמו שאומר רש"י, עם כולם אני קוראת כעת את הברית. בואו נראה את אור החיים הקדוש, פסוק ט'. אתם ניצבים, צריך לדעת כוונת מאמר זה. באמת, ישר בתחילת הפרשה אנחנו ניצבים בפני קושי. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל, טפיכם, נשיכם וגריך שבקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב ממך. כל זה לכאורה מיותר. מה צריך כתוב? ויאמר משה אל העם, לעוברך בברית השם אלוהיך ובעלתו. אני רוצה להעביר אתכם בברית השם. למה צריך להגיד להם אתם ניצבים לפני השם אלוהיכם? צריך לפרט מי הם. עכשיו הקושי השני הוא אומר, גם אם תגיד שצריך להגיד להם אתם ניצבים, אבל למה צריך לפרט מי? למה הוא צריך לפרט? ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, כל איש ישראל, טפיכם, נשיכם. זה מיותר. תגיד, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוהיכם, לעוברך בברית השם אלוהיך. גם אם תיתן הסבר לניצבים, לא מובן למה הוא צריך לפרט את כל המעמדות בעם ישראל. אם כתוב אתם ניצבים היום כולכם, אז כולכם מדבר אל כולם. אז אם זה בעצם מדבר אל כולם, למה צריך אחרי זה להגיד? אני אומר, כולכם הולכים לטיול, גם רובן, גם שמעון, גם דוד, גם יהודה, גם אהרון. זה מיותר, אמרתי כולכם, אז זה כולל את כולם. הקושיה הראשונה, קודם כל, למה צריך להגיד אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוהיכם? כל המשפט הזה מיותר, כל ההקדמה מיותרת. זאת אומרת, גם אם יהיה לך הסבר למה גדול אתם ניצבים היום כולכם, מה העניין של הניצבים, גם אם יהיה לך הסבר לזה, עדיין אני לא אבין למה צריך לפרט מי הניצב. ראשיכם, שבטיכם, אמרת כולכם. ולא הספיק לומר בדרך כלל כולכם. למה לא הספיק לו מה שהוא כלל ואמר כולכם? למה צריך עוד לפרט אותם? עוד צריך לדעת טעם הברית הזה. לאיזה מטרה נחרטה הברית הזאת? הלא בסמוך אמר אלה דברי הברית. על מה? על הכללות ועל הברכות. פרק כ"ח, פסוק ס"ט. בסוף הכללות והברכות. העמוד הקודם. אלה דברי הברית אשר ציווה השם את משה לכרות את בני ישראל בארץ מואב, מלבד הברית אשר קראת איתם בחורב. אז כבר כתוב לי כאן שהברית הזאת של הכללות שעוד רק קראנו בפרשת כי תבוא, היא מבחינת ברית שנחרטה איתם, אזהרה, תיזהרו, אם תסתו מן הדרך אז יש עונשים. ואם ככה הוא שואל, אם, למה צריך עוד פעם ברית? אתם ניצבים היום לעוברך בברית. מה הברית החדשה הזאת? ואם רצה לכלול גם האמור בפרשה זו בכלל הברית, היה לו להקדים הדברים ויאמר על הכל אלה דברי הברית. לא, אומר ככה, אם תגיד שהוא מתכוון שגם הברית הזאת היא בכלל הברית הקודמת, אז לא היית צריך לכתוב בסוף הברית הקודמת אלה דברי הברית. תכתוב גם את אתם ניצבים היום עם כל מה שכתוב כאן, ורק בסוף תכתוב אלה דברי הברית. למה אתה כותב לי מה שכתבת לפני כן? אלה דברי הברית, אתם ניצבים ועוד פעם לא עוברך בברית. בדיוק, וזה מה שהוא רוצה להבין, לאיזה צורך יש בקריטת שתי בריתות. זה מה שהוא שואל, עוד צריך לדעת טעם הברית הזה. לאיזה טעם יש לנו פה ברית מחודשת. ונראה כי כוונת משה בברית זה היא להכניסם בערבות זה על זה, כדי שישתדל כל אחד בעד חברו לבל יעבור פי השם,
ויהיו נתפסים זה בעד זה. חידוש עצום אומר אור החיים הקדוש, דבר נפלא מאוד. הוא אומר, תדע לך, פה יש ברית מחודשת שלא הייתה עד עכשיו. עד עכשיו היה ברית בינינו לבין השם. מעכשיו אומר אור החיים הקדוש, הקדוש ברוך הוא מכניס אותנו בברית בינינו לבין עצמנו. ודאי שהברית הזאת היא גם ביחס להשם יתברך, אבל מה הברית הזאת בעצם אומרת? שאני ערב שלך ואתה ערב שלי. ומה זה אומר ערבות? כמו שאם אני חתמתי לך ערבות על המשכנתה שלך, ואתה מאיזה סיבות כלשהם לא שילמת את המשכנתה, מגיעים אליי. אז בדיוק כך, כך גם כן בענייני רוחניות, כל ישראל ערבים זה בזה. רגע, זה תכף נראה איך הכל יהיה מובן. אבל העיקרון פה, הברית הזאת, זה ברית שונה מהבריתות שנאמרו לאל. הבריתות שנאמרו לאל זה בינינו לבין השם, תסתה מן הדרך, תקבל מכות. זה ברית בינינו לבין השם, חתמנו על הסכם. ברית זה חוזה, כמו שאמרנו אתמול. פה יש ברית נוספת, והברית הנוספת היא ערבות הדדית. אז בגלל זה הוא לא יכול להצטרף את הברית הזאת לשם. זה יפה, זה ברית מחודשת. כדי שישתדל כל אחד בעד חברו לבל יעבור פי השם. זה, לבל יעבור פי השם, זה רוחם פה מתבטא בביטוי שמופיע בפסוק. איזה פסוק זה מזכיר לכם, לבל יעבור פי השם? זמותי בל יעבור פי. נכון. אז אורחי הקדוש נוקט לשון מיליצית, ואז חברו לבל יעבור פי השם, ויהיו נתפסים זה בעד זה. אם הוא לא עשה כהוגן חס ושלום, אנחנו נהיה נתפסים בעבורו. והעד הנאמן, מה שגמר אומר, הנסתרות להשם אלוהינו והנגלות לנו ולבנינו עד עולם. ואורחי עם ראיה נפלאה ביותר, ראיה נפלאה שפה בעצם מדברים על ברית הערבות ההדדית. מאיפה אתה רואה את זה? מזה שבסוף הברית אתה רואה שהוא אומר להם, זה מה שהוא אומר, גמר עומר, כוונה סיים באמירה של הנסתרות להשם אלוהינו, פסוק כ"ח. והנגלות לנו לבננו עד עולם, לעשות את כל דברי התורה הזאת. מה זה הנסתרות להשם אלוהינו? אומר רש"י, ואם תאמרו מה בידינו לעשות, אתה מעניש את הרבים על הרהורי היחיד? כמו שכתוב, פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט או מישר לבבו פונה היום מעם השם, אני יכול לדעת מה קורה איתו? אז איך אתה מעניש אותי על, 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 על מחשבות האחר? ואחר כך ועוד מקורת הארצאי וכו', והלא אין אדם יודע במתמונם של חברו, אני לא יודע מה הוא עושה בסתר. אין אני מעניש אתכם על הנסתרות שאין לה השם אלוהינו, הוא ייפרע מאותו יחיד. אבל הנגלות לנו ולבנינו לבאר הרע מקרבנו, ואם לא נעשה דין בהם, יענשו את הרבים. נפלא מאוד, אומר אור החיים הקדוש, הנה ראיה מתוך הכתובים עצמם, שעל מה מדברים כאן? על הערבות. על הערבות ההדדית. אם אתה לא תנהג נכון, אתה נושא בעצם באחריות גם לאחרים. למה? למה לא הוכחת אותם? למה לא דיברת איתם? למה לא ניסית לשנות את דרכיהם? זה מה שהוא אומר. והעד הנאמן, ההוכחה שכך באמת זה אופי הברית שכעת הוא קורא איתם, מה שגמר עומר, הנסתרות להשם אלוהינו והנגלות לנו. הרי שעל הערבות מדבר הכתוב, ואין זה הברית שאמר בסוף פרשת כי תבוא, כי אותו ברית הוא על עצמן. וזה, דהיינו הברית הראשונה היא על עצמן, ברית שאנחנו נתנהג כמו שצריך ביחס לבורא עולם. וזה, ואילו הברית השנייה, שיתחייב כל אחד על אחיו העברי, כפי היכולת שביד כל אחד ואחד. כל אחד יש לו אחריות קולקטיבית על הכלל. עכשיו שימו לב על הדגש, כפי היכולת שביד כל אחד ואחד. זאת אומרת, אור החיים הקדוש פה נותן לנו הקדמה לפירוש שהוא יביא פה. כל אחד לפי הכלים שלו, כמה יכולת יש לו. זאת אומרת, מאיתנו לא יגידו למה לא היית הרב אמנון יצחק, כי הרב אמנון יצחק יש לו כלים מיוחדים, והוא מנצל את הכלים האלה כדי להרבות תורה בעם ישראל. אבל כל אחד ישאלו אותו, למה לא היית דוד, למה לא היית משה, למה לא היית שלמה, אתה בעצמך. וזה מה שהוא אומר, כל אחד כפי היכולת שביד כל אחד ואחד. עכשיו תראו, אני אז... להגיד אני לא הוא ואני לא הוא, בדיוק כך. כל אחד יש לו את העבודה שלו, את המלאכה שלו. זה כמו שלא נבוא לאחד מחיל תותחנים, נגיד לו למה הוא לא יפגיז מהאוויר. הוא לא מחיל האוויר, אבל נשאל אותו למה הוא לא יפגיז מהקרקע, למה הוא לא נלחם. בכלים שיש לך אתה צריך לנצח את המלחמה. עכשיו תראו כמה נפלא איך הוא יסביר עכשיו את הביאור של אתם ניצבים היום. ומעתה באנו להבין מה אמר אתם ניצבים. אתם זוכרים, היה לו שתי שאלות. שאלה ראשונה, למה גדול אתם ניצבים? זה מיותר,
שיגיד מיד, יש לנו ברית שאני קוראת עמכם על ערבות הדדית. שאלה שנייה, למה צריך להגיד מי? ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, מה צריך להגיד את מי? תגיד כולכם וגמרנו. עכשיו תראו איך לפי הפירוש שלו זה מובן נפלא ביותר. ומעטה באנו להבין מה אמר אתם ניצבים, שהכוונה היא על דרך אומרו הניצב על הקוצרים, לשון מינוי. הניצב על הקוצרים הכוונה הממונה עליהם, מה שנקרא היום מנהל עבודה, לשון מינוי. ואומרו כולכם, פירוש כולם יש עליהם עול זה, כל אחד לפי מה שהוא, כל אחד יש לו את העול הזה של האחריות הקולקטיבית. לפי מה? לפי הדרגה הרוחנית שלו, לפי המצב שלו, לפי הכוחות נפש שניתנו לו. על דרך אומרם במסכת שבת, כל מי שיש בידו למחות בכל העולם נתפס על כל העולם, וכל מי שיש בידו למחות על אנשי מדינתו נתפס על אנשי מדינתו, וכל מי שיש בידו למחות באנשי עירו נתפס על אנשי עירו, וכל מי שיש בידו למחות בבני ביתו נתפס על בני ביתו. זאת אומרת, כל אחד כפי הכוחות שניתנו לו. אם ניתן לך כוחות בשביל למחות בכל העולם, אז אתה צריך למחות בכל העולם. אם ניתן לך רק כוחות למחות באנשי ביתך, זה פחות באנשי ביתך. אבל זה מה שאומר, אתם ניצבים. מה פירוש ניצבים? ממונים. מה זה ניצב? ממונה. ממונה על הקוצרים, ניצב על הקוצרים. אז ניצבים פה, כמו שכתוב, וישם דוד נציבים באדום. מה פירוש נציבים? הכוונה, היו לו ממונים מטעמו שאחראים על איסוף המס. זה הכוונה נציב. דוד, ואחרי זה גם שלמה. אז הנה יש מושג של ניצב, הכוונה ממונה. כן, בדיוק כך. אז זה אומר לך, אתם ניצבים, כולכם פקידים, כולכם ממונים, כולכם אחראים על כולם. לפי הדרגה שלו, לפי הכלים שניתנו לו. עכשיו שימו לב, תירוץ ראשון הבנו למה ניצבים, עכשיו צריך תרץ השאלה השנייה, מה זה כמו שהוא התחיל למנות לראשיכם, שבטיכם, זקניכם, למה כל זה? גם זה מתבהר נפלא. והוא מה שפרט הכתוב כאן ואמר, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל, שכל אחד יתחייב כפי מה שיש בידו. ראשיכם הם הגדולים שבכולן, שיכולים למחות בכל ישראל, אלו יתחייבו על הכל. שבטיכם, כל שבט ושבט יתחייב על שבטו. זקניכם ושוטריכם, כל זקן יתחייב על משפחתו. כל איש ישראל, הם ההמון, כל אחד יתחייב על ביתו. תראו, זה דבר נפלא ביותר. זה מה שאמרתי לכם קודם, שמשהו אמר, שבזה שיתחייב כל אחד על אחיו העברי כפי היכולת שביד כל אחד ואחד, אמרתי לכם, זה הקדמה למה שהוא עומד להגיד לנו עוד מעט. שבעצם התביעה היא לא תביעה זהה לכולם. אם הוא גדול הדור, יש עליו תביעה ביחס לדור. על מי הוא אחראי? על כל הדור. אם הוא אחראי על המדינה, אז על המדינה. אם על העיר, אז על העיר. כל אחד כפי האחריות שיש לו, ולכן גם כן הוא מנה אותם לפי הסדר הזה. ראשיכם, שבטיכם, ראשיכם הם הגדולים שבכולם, שיכולים למחות בכל ישראל. אלו יתחייבו על הכל. שבטיכם, כל שבט ושבט יתחייב על שבטו. זקניכם ושוטריכם, כל זקן יתחייב על משפחתו. כל איש ישראל הם מהמון, כל אחד יתחייב על בני ביתו. כל אחד יש לו אחריות לפי מה שהכוחות שלו לפעול. לזה הפסיק הכתוב כאן וסידר תפיכם בפני עצמם. כי אלו אחרים נתפסים עליהם שהם הרשומים בפסוק שלפניו. כל אחד כפי מה שהוא. והם נתפסים על אחרים שהטף אינם בני דעה. ואנשים כמוכן, הגרים גם כן, אין להם להסתרר על ישראל, כמו שדרשו זל בפסוק שום תשים עליך מלך, כל משימות שאתה שם עליך לא יהיה אלא מקרב אחיך ולא גרים. אבל ישראל חייבים עליהם, כאומרם קשים גרים לישראל כספחת, ופרשו לפי שאינם מלמדים אותם ככל הצורך הלמטה שנתפסים עליהם. תראו איזה דיוק נפלא אומר לנו בפסוק. הרי מי ששם לב, הפסוק הראשון כתוב כך, אתם ניצבים היום כולכם לבני השם אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, כל איש ישראל. עד כאן פסוק א'. פסוק ב' מתחיל, תפיכם, נשיכם וגרך אשר בקרב מחניך. פה הוא כבר כביכול מתחיל למה שנקרא עניין חדש. למה הוא לא כלל את כולם בפסוק הראשון? ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, כל איש ישראל, תפיכם, נשיכם וגרך אשר בקרב מחניך. למה? נשיכם זה לא, זה לא מרדת, נשיכם גם לא, זה מגרך גם לא.
אומר לך, הרי אני מדבר פה על האחריות, על הערבות ההדדית. איך אפשר להכניס בערבות ההדדית את תפכם? תפכם הוא ערב במשהו? אפשר להגיד לו למה לא הוכחת את הילד? אפשר להגיד לאישה למה לא הוכחת? אפשר להגיד לגר למה לא הוכחת? איך אפשר להכניס אותם בתוך הערבות? הרי כל האנשים האלה הם לא ברי תוכחת שהם יכולים הם לשנות אחרים. אז עליך אני מבין למה אתה נטבע על כולם, אבל אותה מה שייך לטבוע על מעשי האחרים. הוא אומר לך, זה אור החיים הקדוש, לזה הפסיק הכתוב כאן וסידר תפיכם בפני עצמם, פסוק בפני עצמו, כי אלו אחרים נתפסים עליהם, שהם הראשונים בפסוק שלפניו, כל אחד כפי מה שהוא, ואין הם נתפסים על אחרים. הם שונים מהשאר. למה? כל אלה שהתחלנו בפסוק י' בפסוק השני, הם בעצם שונים מהראשונים. הראשונים נתפסים על מעשה הקודמים. לעומת זאת, האחרונים, אלה שמוזכרים כאן בסוף, הם רק במעשיך הם יתפסו. סליחה, הפוך. אתה נתפס במעשיהם. אם הם ינהגו שלא בסדר, אתה נתפס. אבל אם אתה תנהג שלא בסדר, הם לא יתפסו. עליך יש אחריות עליהם? שומע סופר. להם אין אחריות עליך. אי אפשר להגיד להם, איך נתתם שדבר כזה יעשה? מה הטף מבין? איזה אחריות יש לטף? אבל לי יש אחריות על הטף, שאתה באמת ינהגו כהוגן. לי יש אחריות על נשיכם. לי יש אחריות על הגרים. אז הוא אומר, א', אין נתפסים על אחרים, שהטף אינם בני דעה. והנשים כמו כן. הכוונה, הוא לא מתכוון להגיד שאנשים בגדר לא בני דעה, כמו הטף, אלא הוא מתכוון לומר, הנשים הם גם לא ברי תוכחת. היא לא אחת שתלך ותמסור דרשות ותוכיח. היא לא מחויבת. היא לא מחויבת, זה גם מנוגד לצניעות הנדרשת ממנה. הגרים גם כן אין להם להסתרר על ישראל. גם הגר לא ראוי שיבוא ויסתרר על ישראל, פתאום יהיה מוכיח בשער. וכמו שדרשו חזל בפסוק שום תשים עליך מלך, כל משימות שאתה שם עליך לא יהיה אלא מקרב אחיך ולא גרים. מי יכול להיות מלך אחראי על הכלל? רק מקרב אחיך, לא גר. מה עם הדמונים? מה זה? זה מלך ש... אורדוס. כן, נכון, נכון. איך נזכר בשם שלו? כל משימות שאתה שם עליך לא יהיה אלא מקרב אחיך ולא גרים. אבל ישראל חייבים עליהם. מי אמר שאנחנו חייבים על הגרים? בואו תראו. אומר, הנה כאומרם זל, קשים גרים לישראל כספחת. למה קשים גרים לישראל כספחת? יש לזה התוספות מביא שם 7 או 8 פירושים. למה קשים גרים לישראל כספחת? ופרשו הוא לפי שאינם מלמדים אותם ככל הצורך. למה הם קשים? כי הם גורמים עלינו לתביעה. מה התביעה עלינו? למה לא לימדת את הגר כמו שצריך? למה לא מסרת לו שיעורים כדי שידע בדיוק כיצד לנהוג? זה אחד מהטעמים. מה? המציאות היא כזאת. שלא מלמדים את הגרים כמו שצריך. אז הם מגיירים אותם. לא, מגיירים אותם לתהליך הגירות או עבר, אבל לאחר מכן ללמד אותו את כל התורה, ללמד אותו את כל, הרי בתהליך הגירות לא עושים לו מבחן על כל סעיף קטן בשולחן ערוך, נכון? אם ככה מי היה מתגייר? מי היה נשאר יהודי בכלל? אבל את עיקרי הדברים מוסרים להם, נכון? אבל אחרי זה הם צריכים ללמד אותם. ואז, לא, אני מסביר, זה תיאור. חז"ל מתארים את מה שהיה בזמנם, שלא היו מלמדים אותם כל הצורך. ולכן, על זה תביעה עלינו. מה אתה לומד מכאן, אומר אור החיים הקדוש? הלמדת שנתפסים עליהם. אתה רואה שאנחנו מתפסים עליהם, יש עלינו תביעה, למה לא לימדת את הגר כמו שצריך? אם היית מלמד בשיעור, היית לעשות דיבינית את זה. כן. והיית אפילו שמח. אז אומר לך, ממילא יוצא שכל שלושת האחרונים, תפכם, נשיכם וגרך אשר בקרב מחניך, שמוזכרים בסוף הפסוק, הם חטיבה נפרדת. הם כאלה שזה, הפעילות שלהם היא חד צדדית. אתה נתפס עליהם והם לא נתפסים עליך. ברוך אתה אדוני, נהנו מלך העולם שהכל מיום זה. עוד רמז באומרו, אתם ניצבים לפני השם, לפי שכל שהוא מרוחק מהקדושה, קומתו נמוכה וראשו שפלה.
לזה אמר, כי להיותה לפני השם, ניצבו ונשאו ראשם. אומר לך עוד הסבר, מה זה אתם ניצבים לפני השם? זה הסבר מחודש שלא על פי הדרך הראשונה. כן, הוא אומר לך, מה פירוש אתם ניצבים לפני השם? אומר לך, תדע לך, מישהו לפני השם הוא בבחינת ניצב. מישהו לא לפני השם, קומתו שפלה ושפה ונמוכה, בכוונה פה לא על הקומה הגשמית שלו, על הקומה הרוחנית שלו. כי להיותה לבני השם ניצבו ונשאו ראשם. בדיוק כך. כשבנם הוא לפני השם, המדרגה הרוחנית שלו גבוהה. כשבנם הוא לפני השם, הוא מרומם. אז הוא מבחינת ניצב. כשהוא לא לפני השם, אז הוא מרגיש רע, והרגשה הפנימית שלו, והשלמות הנפשית שלו, מכל הבחינות הוא נמוך. לעובריך. בברית השם אלוהיך ובעלתו, אשר השם אלוהיך קוראת עמך היום. טעם אומרו ובעלתו, ולא הספיק בברית. התבאר בהעיר עוד, למה מעיקרה הוא צריך לברית ולא הספיק גזרת מלך במורה העונשים הכתובים בתורה? אורחיים הקדוש יש לו פה שאלה. שואל אורחיים הקדוש, לעובריך בברית השם ובעלתו. מה זה עלתו? קללה. נכון? עלתו זה קללה. האמת היא שאתה צודק, זה גם שבועה. זה גם שבועה. עלה זה גם מלשון שבועה. לא עכשיו. לעובריך בברית השם ובעלתו. הוא אומר, למה יצריך להגיד בברית ובעלתו? למה לא הספיק בברית? ועוד קושייה, למה מלכתחילה צריך ברית? למה לא מספיק גזרת מלך במורה העונשים הכתובים בתורה? הרי בתורה כתוב עונשים נוראים למי שיסטה מן הדרך, עוד רק הרב, עוד צח כללות. צח כללות, נכון? כן, ככה נהוג, לא, לא, שלא יחשבו ש... שלא נהוג, כן. אחד, רצה לעלות אותו, 50 שקל שיתם, אז באמת יש בפוסקים, מובא בפוסקים שבאמת היו שנזהרים לא לעלות בפרשת הכללות, ולכן הרבה פעמים מה שמקובל הוא איזה לעלות הבעל קורא, או יש מקום שנהגים לעלות את הגדול שבעתיד. שמה? לא, החפץ חיים אומר, חפץ חיים אומר שאין דבר כזה שיצא רע מן התורה הקדושה. ובפרט, חפץ חיים אומר, החפץ חיים, היו בתי כנסת, תשמעו אתם, תהיו עמומים, היו בתי כנסת שהיה שבתות של הכללות, בית כנסת סגור. היית מגיע לבית כנסת, רואה מודעה לרגל הכללות שבפרשה, בית הכנסת יהיה סגור למתפללים. שבת זו, ניפגש בשבת הבאה, שחרית ב-8 בבוקר. אז באמת כתוב, שומר מצווה לא ידע רע. מי ששומר מצווה לא ידע רע. נכון, נכון. והרי זה חלק מהתורה הקדושה. אז מה, בן אדם יגיד לא, את החלק הזה? זה נראה לי, זה לא נראה לי. ודאי, הוא מביא את זה עד כמה הם היו עמי ארצות, זה הנקודה. תראה עד כמה הם היו שותים. או חפץ חיים מביא שהיו בתי כנסיות שככה היו עושים. הוא מכה בראשם ובקודקודם ואומר, תראה איזה אנשים, איזה שטות. אומר אור החיים הקדוש, אז למה צריך ברית? למה לא מספיק? אומרים לך, תיזהר אדוני, יש עונשים, זה מספיק, מה צריך לכרות ברית? אכן טעם הדבר הוא לפי שתבוא הסברה לאדם לומר שיעבור עבירה אחת והוא שימרוד בעיקר ויענש עונש אחד על עבירה אחת, ויותר נכון הוא לו מיות מודה בהשם ובתורתו ויתחייב על 36 קריטות וכמה אמיתות ועונשים, שעל כן יתחכם השם והעבירם בברית לחייבם על כל פרט ופרט. אומר אור חיים הקדוש, יבוא בן אדם ויסבור, עדיף לי לעבור עבירה אחת ולענש עונש אחד מאשר לעבור 36 עבירות ולענש 36 עונשיים.
מה, איך עושים את זה? איך עושים את זה? תראו, הראש היהודי הוא מפולפל לו. בן אדם אומר ככה, אם אני מכיר בהשם, אז אני נהנה 36 עונשים על כל עבירה ועבירה. אבל אם אני לא מכיר בהשם, כביכול, חלילה וחס, לא מכיר בהשם, אז מענישים אותי על מה? על כפירה. השאר כביכול, ככה הוא חושב, אותו לא יענישו אותי. למה? כי אני מעיקרה שמעתי את הקרקע, מעיקרה. אני לא מכיר בהשם. אז יש לך עונש של כופר. ולא יענישו אותי על כל כפיר, על כל קרת וקרת, על כל עבירה ועבירה, על כל איסור ואיסור בפני עצמו. ככה הבן אדם סבור. בואו נראה את זה לפנים. אכן טעם הדבר הוא, לפי שתבוא הסברה לאדם לומר שיעבור עבירה אחת, הוא שימרוד בעיקר ויענש עונש אחד על עבירה אחת, ויותר נכון הוא לא מיות מודה בהשם ובתורתו והתחייב על 36 קרטות וכמה מיטות ועונשים, שעל כן התחייקם השם והעבירם בברית לחייבם על כל פרט ופרט. אומר לו השם, לא, לא יעזור לך, אני עכשיו קוראת איתכם ברית על כל פרט ופרט מן העבירות. אתה לא יכול להגיד מניע רק הדבר אחד עושה, אני אעבור על עבירה אחת, תקבל עונש אחד וזהו. לא, תדע לך, אתה, על כל דבר ודבר תקבל עונש בפני עצמו. ובער השבועה שהוא על זה הדרך שנשבעים לקיים כל דבר, ואם יעברו ויבטלו אחד מהם, תבוא עליו העלה כתובה, והוא אומרו בברית ובעלתו. אומר עכשיו תבין למה הכפילות, למה הברית בעצם נועדה לכרות איתנו ברית על כל דבר ודבר מתוך הקרטות שכתובות שם, מתוך האיסורים שכתובות, על כל אחד מהם יש ברית. ובעלתו, והוא אומר לך שלא תדע לך, שלא תחשוב שתקבל רק עונש אחד. הוא אומר, אם יבטלו אפילו אחד מהם, יקבל מיד את העלה הכתובה בספר הזה, יקבל מיד את הכללה. ומעתה, הגם שיחשבו לכפור בעיקר, לא יספיק להם עונש אחד על אבון זה, והתחייבו על כל אבון ואבון ככל עלות הברית. שלא תחשוב שיש פה רק עונש אחד, אלא על כל עבירה ועבירה יש עונש בפני עצמו. על כל איסור ואיסור יש עונש בפני עצמו, ממילא יוצא שהאדם לא יוכל להינצל על ידי זה מהעונש על כל עבירה ועבירה, ולא יחשוב שרק על סעיף אחד יתבעו אותו. זה מה שאומר בדיני. בבקשה. הוא דבר נחילה. מה בדיני? כן. זה היה נושא הקדום, אם הערמומי הוא מעניש אותו כפי עורמתו. ובער השבועה. זה לא? כן, למה ענקים? למה ענקים אותך היום לא לעם, והוא יהיה לך לאלוהים, כאשר דיבר לך, וכאשר נשבע לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב. למה ענקים אותך היום לא לעם? פירוש, טעם שאני מבקש להרבות בעונשים ובעלות, ראינו ובכללות, ולמען הקים אותך לא לעם ולא תכפרו בו, כי תפחדו מעוצם העלות אשר תתחייבו שתכפרו באלוהותו, ובזה תתקיימו לעם השם. איך אני אבטיח שאתם תהיו עם קיים? על ידי שאתם תשמעו את הכללות ותבינו כמה מסוכן לסטות מדרך השם. זה יבטיח שאתם לא תסטו מן הדרך, שאתם תישארו נאמנים וקיימים לעבודת השם. אז הוא אומר לך, כל העלות האלה זה לטובה, זה למען הקים אותך היום לא לעם, כי לא, כל הכללות האלה, עם ישראל כבר מזמן, מזמן היה הופך להיות אבק בשמי ההיסטוריה. תסתכלו לכל אורך ההיסטוריה, איפה כל העמים הקדמונים? אין אף לא עם אחד שנשאר קיים מלפני 2,000-3,000 שנה. מי זה הסינים? אתה יודע מי אלה הם הסינים? אתה יודע איזה עם זה היה לפני כן? כמה שבטים הם היו שהתחברו? אתה מבין? כן. אלה גם היוונים והרומאים, גם היוונים והרומאים, מי אמר לך זה היוונים הקדמונים והרומאים הקדמונים? הרי בסנחריב בלבל את האומות, נכון? זה בתור אימפריות, הם שלטו על כל העולם, והיום בקושי אתה שומע עליו. איפה שומעים עליהם? כשיש משחק כדורסל בין מכבי ליוון, אז כותבים שיוון ניצחה את ישראל
1-0. מישהו כאן פעם כתב, הוא אמר, זה לא שיוון ניצחה את ישראל, אמר, יוון ניצחה את ישראל 2-0. למה? הוא אומר, דבר ראשון, היא ניצחה אותם במשחק. הוא אומר, דבר שני, עצם זה שהצליחה להנחיל את התרבות שלה, למי? לעם ישראל, שצעם המכבים בעם ישראל, זה היה מי כמוך באלים, השם. והם הצליחו כל כך להחדיר לנו את התרבות שלהם עד כדי כך, שאצלנו נהיינו כאלה מומחים במה, בכל מיני משחקי כדור למיניהם, אז הוא אומר, זה עוד ניצחון של היוונים עלינו. אז הם לא ניצחו אותנו 1-0, הם ניצחו אותנו 2-0. תבין, אבל הנה בוא תראה, מי זאת יוון, מי שומע עליה היום, איפה רומא, איפה בבל, ראשית ממלכות בבל, בבל שלטה על כל העולם, איפה כל אלה? הנה אתה רואה, שלא נותר מהם מאומה. אומר הקדוש ברוך הוא, שאתה תשמע תעלות, אולי אתה תיבהל, אבל תדע לך שזה למה נקים אותך היום לא לעם. זה בעצם לטובתך. זה בעצם לטובתך. כמה שעות בגלל הכדורגל שולחים ביום שבת, זה משאיר את הילדים של אשתו בבית, ונהרס את המשפחה. שם אחר. אם היה להם שבת שבת. אז כל המשפחה הייתה נראית אחרת, לא רק ה... בואו נתקדם. אומר אור החיים הקדוש, עוד ירצה לתת טעם לברית הערבות, שלא יאמר אדם, למה יעשה השם כל העבדיו להכביד עולם לחייבם במעשה הזולת. לא ישאל האדם קושייה, למה הקדוש ברוך הוא כביכול מכביד עלינו את העול ומחייב אותנו על דברים שאחרים עושים. הרי מה זה ערבות? אתה ערב על מעשה אחרים. וכמו שהסביר אור החיים הקדוש בתחילת הפרשה, אתם ניצבים היום, הכוונה אתם כמו נציבים, אחראים על מעשה האחרים. למה באמת? למה באמת אני צריך להיות אחראי על מה שמישהו אחר עושה? לזה אמר, כי אלוהים חשבה לטובה, למען הקים אותך לא לעם. פירוש שזולת זה, יהיו ישראל חוזרים לאחוריהם. היום יפשע אחד בקלה, ולמחר בחמורה. והיו נשמתים מעדת הקדושה, מעט מעט, עד שיפשע ישראל מיות עם השם. אומר לך, תראה איזה מנגנון הגנה נפלא הקדוש ברוך הוא עשה לעם היהודי. העם היהודי הם אחראים אחד על מעשה השני. למה? כי אם תגיד, אני מה אכפת לי, אני ואני את נפשי הצלתי, אני העיקר, אני בסדר, מה אכפת לי מכולם שכולם ימותו? לא, אומרים לך, תדע לך שיש לך אחריות קולקטיבית, ועל ידי זה אתה תבין שבעצם אם אני לא יהיה אחראי על מה שאתה עושה, אז ממילא ייווצר מצב שכל אחד לאט לאט יפרוש, יעשה מה שבא לו, ואז מה יישאר מהעם היהודי? הקדוש ברוך הוא רוצה לשמור, זה מנגנון ההגנה כדי לשמור על העם היהודי. איך תהיה השמירה? כל אחד אחראי על כולם. משל למה הדבר דומה? לפלוגה שיוצאת למלחמה. כשהפלוגה הזאת, האוגדה, החטיבה, יוצאת למלחמה, יש ביניהם ערבות הדדית. הערבות ההדדית זה אחד בשביל כולם. נו, זה כולם בשביל אחד. מה, לא הייתם בצבא? אחד בשביל... לא הייתי, אשריך, גם אני לא. זה הצבא, אחד בשביל כולם וכולם בשביל אחד. ככה זה גם כן בעם ישראל. עם ישראל הוא צריך לדעת מה יכול לשמוע לו. למה את בצבא אחד בשביל כולם, כולם בשביל אחד? כי אם כל אחד יגיד, מה אכפת לי, אני אתחבא לי מאחורי זה סלע, אני אלחם, מה אכפת לי מכולם? אז תוך כמה דקות או אולי אפילו פחות, אתה לא יהיה לך פלוגה, יהיה לך אוסף של אגואיסטים שכל אחד דואג לגב שלו ומחפש איך לשרוד את הקרב. היה מקרה שבן ב-19 אף כזה נדם דתי עשה מעשה כזה גיבור ממש ארבע אנשים, ארבע מחפים הוא תפס לבד, ארבע לבד בטח, זה מסירות נפש בשביל הכלל, מה השאלה? על זה נאמר, זה כמו פפוס ולוליאנוס. זה כמו פפוס ולוליאנוס שכתוב עליהם שאין אפשר לשער את גודל מעלתם בשמיים, כי הם מסרו את עצמם בעד הכלל. אז בן אדם הזה הציל ארבע נפשות, מי יכול לשער את גודל השכר שיש לו? זה צריך לקנות בו באדם כזה במדרגה העצומה שיש לו. ודאי, אם בן אדם הולך כדי להציל את עם ישראל, ודאי שללא כל ספק שיש לו בזה מצווה. אם הולך
כי הוא פייטר והוא אוהב אקשן והוא רוצה ככה לראות אש חיה. לא משנה, לא משנה, לא משנה. מה שאני בא לומר זה מצווה, עיקר המצווה זה כשבא בן אדם לעשות, להילחם מלחמת השם, להציל את עם ישראל מיד אויביו. עכשיו, אם הוא הולך בגלל הנוחות שלו, בגלל שהוא אוהב את זה, בגלל זה, כל הסיבות האלה מסביב, ודאי שיקבל שכר, כי אפילו על שלא לשמה מקבלים שכר, נכון? גם אם מישהו עשה חסד בלי כוונות חסד, מקבלים איזה שכר. קטן אמנם, אבל מקבלים שכר. אתה מבין? אבל אם בן אדם הולך ודאי לשם מצווה, אז עדיין מקבל שכר גדול. רק צריכים לדעת שכל המצוות האלה לא מגיעות לרגע אחד של לימוד תורה. זאת אומרת, עדיין לשמור על פרופורציות, כן? אז אם בחור יכול ללכת לצבא ויכול ללכת ללמוד תורה, אנחנו נגיד לו בלימוד התורה אתה מגן על עם ישראל פי כמה וכמה מאשר בכל ענייני הצבא. שהרי אנחנו יודעים שאם השם לא ישמור עיר, שם שקד שומר. כמה שתשים, שיהיה לך צבא מהולל ומשובח, אבל ברגע אחד של לימוד, זכות של עם ישראל, אפשר להציל הרבה הרבה יותר מאשר בהרבה מלחמות. מספרים שפעם היה אצל, פעם היה אצל החפץ חיים, עשו איזה דינר, איזושהי התרמה לבית חולים חדש שהקימו, וכל נדיב תרם מיטות. זה תרם 50 מיטות לבית החולים, או תרם 30 מיטות, זה 70 מיטות לבית החולים. ואז פנו, אני זוכר, זה היה חפץ חיים, איזה ראש שיבה אחר. כלומר, זה היה חפץ חיים. פנו לחפץ חיים, אמרו לו, נו, כמה הבחורים ברדין, בישיבה ברדין, כמה מיטות הבחורים ברדין תורמים? אז החפץ חיים אמר לו, הבחורים ברדין תורמים בכך שלא יצטרכו אנשים לשכב על המיטות האלה. אמר לו, זה התרומה של הבחורים ברדין. זה, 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 זה חוכמה וזאת אמת לאמיתה. כיוון שכשיש זכויות לעם ישראל, אז אין מחלות, אין צרות, אין את כל הבעיות. הבעיה שלנו שהזכויות שלנו מועטות. הבעיה שלנו שחיל השם, צבא השם, אלה שלומדים באמת תורה, הם מועטים. אבל אם היה לנו חיל גדול, כחלק היושבים על הכלים, חלק היוצאים למלחמה, אז היה זכויות עצומות לעם ישראל. נכון. חזרו שלמים. עוד ירצה לתת טעם לברית הערבות. אני חוזר, שלא יאמר אדם, למה יעשה שכל העבדיו להכביד אולם לחייבם במעשה הזולת? מה, לא מספיק לי את האחריות עליי, אני גם צריך אחריות על אנשים אחרים? לזה אמר, כי אלוהים חשבה לטובה למען הקים אותך היום לא לעם. פירוש, כשזולת זה הוא ישראל חוזרים לאחוריהם, אם לא הערבות ההדדית, העם היה מתפרק. היום יפשע אחד בקלה ולמחר בחמורה, והיו נשמטים מעדת הקדושה מעט מעט עד שיפשע ישראל בכללותו מיות עם השם. ובמה שעשה עם הרביעים, ייתנו לב לעובר עבירה אחת קלה כבחמורה, ויתקיימו לעם סגולה. וזה שאנחנו יש לנו ערבות, אז כבר שאנחנו מתחילים לראות סטייה אצל מישהו, אנחנו נוכיח אותו, אנחנו נדבר איתו, אנחנו נשמור על שולי המחנה. וזה מה שבאמת גדולי ישראל עושים. ברגע שמתחילה איזושהי פרצה, מתחילה איזושהי בעיה, אז גדולי ישראל יוצאים בכל קורא וגודרים אותה ומשנים לעשות את הכל כדי למנוע את אותה בעיה. הנושא הזה של הפלאפונים, השם ירחם, אם הנושא הזה של הפלאפונים הכשרים היה נכנס, שהפלאפונים הלא כשרים היה נשאר, אז מה בעצם עשו כאן? הכניסו את הטלוויזיה בדלת האחורית לתוך בית ישראל. הרי זה פלאפון ציבורי, יש טלפונים חדשים היום עם טלוויזיה, ממש טלוויזיה. עכשיו, הוא מסך רגיל ככה, טלפון רגיל, ואתה יש לך טלוויזיה, יותר מזה, זה טלוויזיה ומחשב ואינטרנט וכל מה שאתה רוצה. אתה יכול להגיע לכל הזוהמה הכי גדולה בעולם. עכשיו, תגיד לי יהודי חרדי, אתה רוצה להכניס טלוויזיה הביתה? מה אתה מדבר? אני אכניס טלוויזיה הביתה? מה, אני נראה לך חילוני? מה אתה מדבר? אבל תגיד לו, הפלאפון, שמע, הפלאפון זה בשביל להתקשר איתו, מה זאת אומרת? כן, אז נכון, הוא מספק עוד שירותים וזה, אבל אני צריך את זה בשביל להתקשר. של שמיים. ועכשיו מי שיש לו כזה דבר, איפה יש אפוטרופוס לעריות? מישהו יכול לבוא ולהגיד, מה יעשה אותו הבן ולא יחטא? אתה יכול להושיב בחור צעיר ליד פתח של השם ירחם ולהגיד לו, לא, תיזהר, אתה אל תעבור עבירה? אין, חזר אומרים, אין אפוטרופוס העריות. יהיה גדול הדור, אין אפוטרופוס העריות. אין דבר כזה. מה, איך בן אדם יכול להחזיק דבר כזה? באו גדולי ישראל ועשו מלחמה, ממש קידשו מלחמה כנגד העניין הזה. ועשו לחץ חברתי, לחץ על החברה, על פלאפון ועל סלקום ועל אורנג' ועל מירס. בהתחלה כולם אמרו, עשו קרטל.
לא, אנחנו לא נכנעים לדרישות של החרדים. מה? שנוציא פלאפון בלי הדור השלישי? שנוציא פלאפון שאי אפשר להכניס לתוכו תמונות, ואי אפשר לגלוש בו באינטרנט, ואי אפשר לשלוח אס-אמס, והוא רק לניהול שיחות בלבד, לשם המטרה העיקרית של הפלאפון? מה פתאום? מה, הרי זה כל הכסף שלנו. אני לא יודע כמה, אבל משלמים הרבה כסף על גלישה, על שליחת תמונות וידאו, על כל הדברים האלה, משלמים על זה הרבה כסף. אנחנו נוציא פלאפון בלי זה? ובסופו של דבר הלחץ הועיל, ומירס הייתה הראשונה שנכנסה, אחרי זה פלאפון, אחרי זה סלקום, והיום, עוד רק לפני כמה, שבוע, שבועיים, אורן שנשארה הגיבורה האחרונה, היא לא תיכנה לתכתיבים החרדיים, גם היא לפני שבועיים, שלושה, סגרו, לא, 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 לא מזמן. סגרו עוד רק, זה ממש היה בחודש האחרון. לא מדבר על מוכרים, אני מדבר לך שהם הסכימו לעשות קומה, א', להביא מכשירים מעוקרים, למכור מכשירים מעוקרים, מכשיר שאין לו שום אפשרות לגישה, לא לאינטרנט, לא לטלוויזיה ולא להורדת תמונות ולא לשום דבר, אלא זה רק מכשיר לשיחה וגם בלי אס-אמס. זה אחרי מלחמה מאוד קשה הם הסכימו לזה. או אס-אמס זה בעיה, אתה רואים שאתה כבר זקן. אם היית בחור צעיר היית... אנחנו מה שואלים אס-אמס, נבין? אנחנו כשלא תופסים מישהו שולח לו אס-אמס. אם היית בחור צעיר היית מבין כמה סכנה גדולה יש באס-אמס. אני גם בהתחלה לא הבנתי כאילו למה יצאו נגד האס-אמס, לא הבנתי מה הבעיה באס-אמס. אומר אור החיים הקדוש, תדע לך שכשאתה נלחם על דבר מסוים כדי למנוע אותו, על ידי המלחמה שאתה עושה אתה שומר על גדרי הקדושה. אבל אם אתה תגיד מה אכפת לי, אלה אנשים, מה הבן אדם הזה, הבן אדם הזה יש לו בעיות, יש לו זה, אכפת לי שיעשה מה שבא לו, מה אני אכפת לי, אני העיקר, אני אשמור על הבית שלי, המשפחה, זה מה אני אכפת לי מכולם? לא, אומר לך יש לך אחריות על כולם. אתה אומר אני בכלל, מה ילדים שאין להם אפילו פלאפון, הדור הראשון אין להם, מה נכבד, יאור שרוצה לתת בשר פלאפון? בעיה שלו, שיתמודד הוא. אומר לך לא, תדע לך יש לך ערבות הדדית, אתה צריך לשמור שהכלל לא ייקשר, אתה צריך לשמור שהכלל לא ייפול, ואם אתה תשמור על זה, על ידי זה למען הקים אותך היום לא לעם, על ידי זה אתה תזכם שעם ישראל יתקיים, אבל בלא זה, אז לא יתקיים עם ישראל, כולו יתפורר, כל אחד יעשה מה שבא לו, ואין מישהו שאכפת לו מהחבר שלו, ממילא לא תזכו להיות לעם סגולה. ובמה שעשאם ערבים יתנו לב לעובר עבירה אחת קלה כבחמורה והתקיימו לעם סגולה. גם כשאתה מתחילה סטייה, אתה רואה הבן אדם הזה פתאום כמה ימים לא בא לשיעור, אתה יכול להגיד מה אכפת לי, אתה יכול להגיד לא, תשמע, משהו קורה איתו, משהו עובר עליו, אני אתקשר אליו, נראה מה קורה איתו. יש ערבות, יש ערבות, ברגע שיש ערבות אכפת לך ממנו, על ידי זה עם ישראל יתקיים לעם סגולה. הלמדת שכל מעשה השם אינו אלא לטובתנו להקימנו. הערבות ההדדית הזאת זה לא לרעתך, זה רק לטובתך. שאתה מחתים מישהו ערב על המשכנתה שלך, קשה להגיד שזה לטובתו. לטובתך זה בטוח, אבל קשה להגיד שזה לטובתו. למה? בשבילו זה רק כאב ראש. אם הוא יהיה לו בעיות, לא ישלם את המשכנתה, יגשו לערב. מה, הוא רק הכניס עצמו לצרה. אומר לך, פה תדע לך, הערבות הזאת זה הערבות תועלתית. שאתה עצמך נהנה ממנה. מה ההנאה שלך? שעם ישראל יישאר עם שלם ולא יתפורר. ולא ייתכם לבדכם, אנוכי קוראת את הברית הזאת ואת העלה הזאת. אומר להם משה, כי את אשר ישנו פה עמנו עומד היום לפני השם אלוהינו, ואת אשר איננו פה עמנו היום. קשה, למה הוא צריך לומר ולא ייתכם לבדכם, ולא יספיק ואומרו את אשר ישנו, שהם אותם שהיה מדבר עמהם, אשר ואת אשר וגומר, ומובן הדבר שלא ייתן לבדם, הוא קורא. לא, הוא אומר ככה, ולא ייתכן לבדכם אני קורא את הברית הזאת ואת העלה הזאת, כי את אשר ישנו פה עמנו היום. הוא אומר, לא צריך להגיד את כל הפסוק, פסוק את ג' בכלל מיותר. תגיד להם, כי את אשר ישנו פה עמנו עומד היום אני קורא את הברית הזאת לפני השם אלוהינו, ואת אשר איננו פה עמנו היום. למה הדגשה לא ייתכן לבדכם אני קורא? למה את זה? זה לכאורה מיותר. אכן כוונת הכתובים הוא שבא לחייבם לקבל עליהם הברית והעלה ועל זרעם הבאים אחריהם עד עולם, והוא אומרו ולא איתכם לבדכם, פירוש לחייב אתכם לבד אני קוראת, אלא בין אותם שהם עמנו, בין אותם שאינם עמנו, את כולם אני מחייב בברית הזאת. ומעטה אם לא היה אומר אלא את אשר ואת אשר אנוכי קוראת,
לא היה נשמע אלא שהשם מחייב גם הבאים אחריהם, אבל אינו מחייב את אשר ישנו עומד שם על זרעם אחריהם. ומאומרו ולא ייתכן לבדכן, גילה כוונתו שבעלה עצמה שקוראת עם העומדים שם מוסיף לחייבם על הדורות. ושיעור הכתוב הוא, לא ייתכן לבדכם אני מחייב על האמור, אלא אף על דורות הבאים אחריכם. וזה לא היה נשמע אם לא היה אומר אלא את אשר ואת אשר אנוכי קוראת ברית, שהייתי אומר שהן דברי השם על הבאים אחריהם, ולא שיתחייבו העומדים שם לקבל עליהם בעד הבנים. שימו לב, אומר אור החיים הקדוש, אם היה כתוב רק את פסוק י"ד, כי את אשר ישנו פה עמנו עומד היום לפני השם אלוהינו, ואת אשר איננו פה עמנו עומד היום, אז הייתי חושב ככה, השם אומר להם אני קוראת ברית, הברית היא ברית של ערבות הדדית, אתם ערבים ביד על האחרים. והשם אומר, תדע לך הברית הזאת היא גם לעתיד. מה הייתי חושב? גם אלה שיהיו בעתיד יהיו ערבים בעד הדור שלהם, גם אלה שבעתיד יהיו ערבים בעד, אתה בערב בעד האנשים שפה סביבך, גם אלה בעתיד יהיו ערבים בעד האנשים שסביבם. מי היה מלמד אותי שאתה תהיה ערב בעד הדור הבא? את זה לא הייתי יודע. הייתי חושב, אתה ערב בעד הדור שלך, את אשר איננו פה עמנו עומד היום גם נחרט את הברית, אז גם הם יהיו ערבים בעד הדור שלהם. מי אמר לי שאתה תהיה ערב בעד הבנים? אתה תהיה ערב בעד הדור הבא, את זה מאיפה הייתי יודע? אבל מי אמר לי זה שהערבות הזאת ככה היא? מי אמר לי שכך נכתב את הערבות? לכן בא כתוב ואומר, לא איתכן לבדכם אני קורא את הברית הזאת, את הבית העלה הזאת, אלא תדע לך, זה לא, אני לא קוראת את זה איתך רק על הדור שלך, אני קוראת איתך את הברית גם על אשר איננו פה עמנו עומד היום, קוראת איתך שלך יהיה אחריות גם על הדורות הבאים. כי אתם ידעתם את אשר ישבנו בארץ מצרים ואת אשר עברנו בקרב הגויים אשר עברתם. כי אתם ידעתם, צריך לדעת לאיזה דבר נותן הכתוב טעם כי אתם ידעתם. ורמב"ן זל פירש הוא טעם להאמור אחריו וסמוך פן יש בכם, והוא קצת דוחק להקדים טעם למה שעתיד לומר אחריכם. שואל אור החיים הקדוש, בואו נתבונן, הרי לפני כן הוא אמר לנו את הברית, מה הברית כוללת? הברית כוללת אחריות קולקטיבית, כמו שאמרנו, אתה אחראי על האחרים, יש לך ערבות, ולא איתכן לבדכם, לא רק לך, אלא גם לדורות הבאים יש את הערבות הזאת, וגם לך יש אחריות על הדורות הבאים, ואת אשר עמנו היום, ואת אשר איננו פה עמנו היום. אתה אומר, למה? כי אתם ידעתם את אשר ישבנו בארץ מצרים, ואת אשר עברנו בקרב הגויים אשר עברתם, ותראו את שיקוציהם ואת גילוליהם, עץ ואבן, כסף וזהב אשר עמהם, תיזהרו פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט אשר לבבו פונה היום וכו'. מה נכנס פה כי אתם ידעתם? איזה מין טעם זה? זה טעם לערבות? אומר לך, אתם ערבים אחד על השני, כי הרי אתם זוכרים את מה שהיה במצרים ומה שעברנו בקרב הגויים ואיזה עבודה זרה הייתה שם. איזה סיבה זאת? מה הקשר? וכי בגלל שהיה שם עבודה זרה, אז אני ערב עליך על מה שאתה עושה, אני צריך להיזהר שאתה תשמור מצוות. זה שואל אור החיים הקדוש, איך הקשר? אלא מה? אומר הרמב"ן, גם הוא הרגיש בשאלה הזאת, מה זה כי אתם ידעתם? מה הטעם הזה? מה זה קשור למה שכתוב לפני כן? והרמב"ן אומר שהכי אתם ידעתם חוזר על ההמשך. שמה שאומר להם, פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט אשר לבבו פונה היום מעם השם אלוהינו, אז אני מזהיר אתכם, למה? כי אתם ידעתם את אשר ישבתם בארץ ישראל והיה שם עבודה זרה, לכן אני מזהיר אתכם, תיזהרו אם יש בכם מישהו שלבבו פונה היום. אבל זה לא מובן, כי ממתי אני אומר א', אחרי זה אני אומר ב', והא' הוא בעצם נתינה טעם לב'. קודם כל אומרים את הב', ואחרי זה כותבים את נתינת הטעם כבר בג'. הוא מדבר עם דור המדבר. אבל מה זה כי אתם ידעתם? הוא נותן להם טעם. אתה יודע? אז אתה יודע למה אני מזהיר אותך? תיזהר, פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט, מכיוון שאתם ראיתם את העבודה הזרה של המצרים ואתם יכולים להימשך אחריה. מקובל עליי, אבל ממתי אתה אומר סיבה לפני שאמרת איסור? אתה קודם כל צריך להגיד את האיסור, אבל אתה יודע למה אני אוסר? כי אתה יודע, אתם ראיתם הרבה עבודה זרה ואתם יכולים להימשך אחריה. אבל לא אף פעם לא אומרים, בגלל שאתם ראיתם הרבה עבודה זרה, אז תיזהרו שמשמה יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט אשר לבבו.
תמיד זה הולך הפוך. שמה יש בכם משפחה או שבט אשר יבוא פונה היום, כי הרי אתם עבדתם עבודה זרה במצרים, היה לכם עבודה זרה. אבל מתי הטעם מופיע לפני האיסור? ואולי שדיבר הכתוב בסדר זה להאיר דבר אחד, והוא כי לפי שיצריכם הכתוב להיכנס לחייב עמהם גם הבאים אחריו, יאמר האומר ששורת הדין מנגד את הדבר, שהרי אין חבין לאדם שלא בפניו, ולא תועיל קבלה זו שיקבלו האבות על הבנים. אומר, יבוא בן אדם ויגיד, איך אתה יכול לחייב יחד איתי גם את הדורות הבאים? דהיינו, לא רק אתה נושא באחריות על מה שעושה הדור שלך, גם הבנים שלך יישאו באחריות על הדור שלהם, נכון? מה זה אומר לשאת באחריות? כמו שהסברנו, ערב, אתה כמו ערב שלהם, נכון? עכשיו נשאל את השאלה, הרי יש לנו כלל הלכתי שאומר, זכין לו לאדם שלא בפניו, ואין חבין לו לאדם שלא בפניו. מה פירוש הדבר זכין לאדם שלא בפניו? אם לדוגמה, אם לדוגמה, לא בהכרח. לא, אני יכול לחדש אישה בלי ידיעתו של ה... לדוגמה, מחלקים פה ספרים. מחלקים פה ספרים. אני יודע, סער, הוא אוהב את הספרים האלה. עכשיו אומרים, בא כל אחד מתחיל לקחת. אני אומר, אני מגביע את זה לזכותו של סער. מעכשיו אף אחד לא יכול לגוע בספר הזה. הספר הזה למי שייך? שייך לסער. אפילו אני אגיד, אני רואה לא נשאר, טוב, אני אקח אותו. אמרנו, אני לא יכול לקחת אותו. סער זכה בו. תגידו לי, הוא עשה קניין? לא. הוא לא עשה כלום. מה פתאום? הוא ביקש ממני? גם לא. אלא מה? ברגע שאני מזכה לך את זה, זה זכות לך. אפשר לזכות לבן אדם משהו שלא בפניו. פירושו של דבר, בן אדם רוצה, זה כמו יש לנו גילוי דעת, זכויות אני מעוניין שתעניק לי גם אם לא גילית לי. גם אם לא אמרת לי, אני אתן לך, תן לי, מתנות אני מוכן לקבל. זכין לו לאדם, גם אם זה שלא בפניו. אבל שימו לב, חווין לו רק בפניו. אם לדוגמה מחלקים פה חובות, כן, אז אני לא יכול להגיד, אני מזכה לסער את החוב הזה. יש לו מספיק משלו, הוא לא צריך שאתה תזכה לו חובות, נכון? עכשיו, ברגע שאני בא ורוצה להגיד דבר כזה, מה בעצם אני עושה? אני רוצה לגרום לו נזק. נזק לא גורמים לבן אדם, אלא אם כן הוא הביע הסכמה. אם הוא אומר, אני מוכן לקבל את הנזק הזה, אז אני יכול להגיד, אני מזכה לך את הנזק הזה. אבל זה נקרא בפניו, בפניו והסכמה שלו. אבל זכות גם אם בכלל לא יודע, אני מזכה לך, זכית. אז הוא שואל, הרי הערבות ההדדית זה חובה. אני יכול, תבינו, נחזור למשכנתה. אני יכול לזכות לך ערבות על המשכנתה שלי? כן, זכות. אני יכול לזכות לך? לא. מה זה ערבות? אם אני לא אשלם באים אליך, מעקלים אותך, נכון? אז אני עושה לך נזק. אני יכול לזכות לך זכויות, לא לזכות לך חובות. אז אם ככה הוא שואל, הרי אין זכין לו לאדם שלא בפניו, אין חבין לו לאדם שלא בפניו, אז איך אני יכול, איך אני, אנחנו הדור הזה, יכולים מול משה רבינו לקחת אחריות על מה? גם על הדורות הבאים, ולהגיד שלא רק איתנו הברית, אלא אני כביכול חותם על החוזה, עליי וגם על הדורות הבאים. מחילה כבודו, מה אתה חותם על הדור הבא? אתה עושה, אתה חב לדור הבא כשאתה נותן לו ערבות על כולם. איך אתה יכול לחוב למישהו שלא בפניו? אתה רוצה שהוא יתחייב? בסדר, כשהדור הבא יבוא, אם הוא יסכים, ייכנס הברית הזאת. לא יסכים, לא ייכנס. נזקים, חסרונות, לא עושים לבן אדם, רק בפניו. זה לא זכות, לא כביכול. בואו נתקדם. בואו נשנה לנושאים שמחים, לאור החיים הקדוש, כן, אנחנו רק נסיים את העניין. אז אומר האור החיים הקדוש, ואולי, שדיבר הכתוב בסדר זה להאיר דבר אחד, והוא, כי לפי שיצריכם הכתוב להיכנס לחייב עמהם גם הבאים אחריהם, יאמר האומר ששורת הדין מנגד את הדבר, שהרי אין חבין לו לאדם שלא בפניו, ולא תועיל קבלה זו שיקבלו האבות על הבנים. מה מועיל מה שאני מקבל על הבן שלי? אני הרי חב לו. לזה אמר, כי אתם ידעתם ותראו את שיקוציהם, פירוש ראיתם שאינם אלא שקץ ותועבה, ומעתה אינכם אלא זוכים להם לרחקם מתועבות הגויים ולבחור באלוהים חיים, ויכולים אתם לחייבן כמותכם.
והוא מה שדקדק לקרותם שיקוציהם וגילו להם, לומר שידעו וישכילו השפלתם, שידעו וישכילו השפלתם ומעיצותם. תראו איזה דבר נפלא אומר אור חיים הקדוש. אומר אור חיים הקדוש, אתה אומר, איך אני יכול לחוב לדורות הבאים שהוא ייכנס גם הוא ערב? איך אני יכול לחייב את הדור הבא? הרי אין חווין לו לאדם אלא בפניו. והתורה אומר, דע לך, זה זכות לו. למה? וזה הכי, זה טעם. אתה יודע למה זה זכות? שלך, זה זכות לנכד שלך שאתה מתחייב בעבורה על הערבות הזאת? למה? כי אתם ידעתם את אשר ישבנו בארץ יצרים ואת אשר עברנו בקרב הגויים. אתם ראיתם שהם שקצים, את הגילוליהם, זה מבחינת שקץ, זה מבחינת גללים, העבודה הזרה שלהם. אז תגיד לי, שאתה מונע מהילד שלך לדרוך על גללים, זה טוב או לא טוב? לאכול אותם? על אחת כמה וכמה שזה טוב, נכון? אתה מונע ממנו את הנזק העתידי, אז זה נקרא חובה או זכות לו? זה זכות לו. הוא אומר, אל תדאגו בזה שאתם נכנסים בערבות גם של הבנים שלכם ולנכדים שלכם, מחייבים אותם בערבות, כי זה זכות להם, כי אתם הרי ידעתם, אתם מכירים עד כמה הדברים האלה מעושים, ואם ככה על זה יש לכם זכות עצומה, ואתם יכולים גם לנכדים שלכם להתחייב בעבורה, כי גם להם הדבר יהיה בבחינה של זכות. שמעתי כבר בחילה מה שיפה, התירות שרוציהם וגילוליהם, עת מאבן כסף נדב השם מהם. בהדרגה. אתם רואים,